יש לנו כאן הורים שהגיעו, תודה רבה. שמחים שאתם איתנו. שכבת זין חט ממש ממש מתרגשת. אבל ממש. אז בואו נקבל אותם במחיאות כפיים. ולא לשכוח לפרגן כמובן, כן? טוב, שם ההצגה שלנו הוא כיפה אדומה, אבל כיפה אדומה בת ימינו. זה גרסה קצת שונה לכיפה אדומה שאתם מכירים. בואו ונצפה. אמא! מה בובה? מחפשים משהו מתאים לשמה, קסטרו, בנואר. את יודעת, משהו שיתאים לסבתא שלך. אני יודעת, אמא. אכלת? כן. שתית? כן. יופי יפה שלי, תפקי את עצמך מה שבא לך, הכל עליי, הכל בשבילך. רק אל תאהבי את המשקים, טוב כפרה? טוב, אמא. וואי, את לא מבינה מה קרה עכשיו. הלכתי לטיל עם בוכצ'ו, הכלב התחיל לרדוף אחרי חתולים, ולא עשה פיש פיש. ואישה אומרת לו, בוכצ'וש, תעשה פיש פיש, והוא לא עושה פיש פיש. אוקיי, ממש מעניין. טוב חיים שלי, אז תקני ותבלי, ואל תשכחי לקנות מתנה לסבתא. בסדר, אמא. זה הכי חשוב, לא כל הלב ב-99. טוב, אמא. ושלחתי את מורטל וקומבט, האחיות שלך, שיעזרו לך לבחור מתנה מאלפת, למה מגיע לסבתא. עבדה קשה בחיים, תשקיעי, רק שלא יעבור את ה-20 שקל. טוב, אמא. Thank you.
חסר עלה. לתת לך חסק עגבניית שיש רק גוטף של פסטה לדחנו. אמא אמרה לי, לא לדבר עם זרים, ואם אתה מחבל? כל מה שמחבל לי זה הלב שלי שמתפוצץ מלראות אותה. מה? די, מה, אתה מביך אותי? מה, אבל בובה, איך אני יכול להביך ברך שכמוך? את צדי, חיים שלי, מה שלומך? מי זה צדי? מי זה צדי? מה קורה חוץ מזה? מי רוצה עכשיו? לא, לא, שם איזה יצור. מה יצור? מה יצור? Yeah.
ועוד כרבע שעה 20 דקות. מה?